מה זה זה? אני מוודא אותם כדי שלא יתעלגו ויפספסו את המבצע. ולזה אתה קורא בידור? חבוב, אתה ביוטיוב. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? תן להם לבחור. יאללה, תבחרו. למה לעשות סיפור מביטוח? הצטרפו לביטוח ישיר באינטרנט, מהמחשב או מהסלולרי, ותוכלו ליהנות מלפחות 20% הנחה בביטוח מקיף לרכב. עולה! פחות! הבנתם כאילו עולה? הבנתם? רוצים עוד? תלחצו. למה לעשות סיפור מביטוח? הצטרפו לביטוח ישיר באינטרנט, מהמחשב או מהסלולרי, ותוכלו ליהנות מלפחות 20% הנחה בביטוח מקיף לרכב. רוצים עוד? תלחצו. תגיד, יונה, אולי נרד מזה? יאו, אלי. למה לעשות סיפור מביטוח? הצטרפו לביטוח ישיר באינטרנט, מהמחשב או מהסלולרי, ותוכלו ליהנות מלפחות 20% הנחה בביטוח מקיף לרכב. רוצים עוד? תלחצו.